מאוד מגוונת, היא מאוד מעניינת. אין אצלנו שבלונות. אנחנו יכולים ביום אחד לגעת גם בשינוי קל, גם בשינוי מורכב, עם התמחות מאוד מאוד ספציפית. מבחינה מקצועית אתה מרגיש פה לימוד והתקדמות ממש מדי יום. אתה יכול ללמוד משהו חדש ממש מדי יום. כל תהליך זה משהו חדש. אתה אף פעם לא עושה את אותו דבר. וזה חלק מהיופי בעבודה פה. מה שטוב במגדל שזה מין בית ספר. יש מרכז הדרכה, שאתה רוכש ידע עצום. כמובן שאתה צריך תמיד לתרגל את זה כדי לזכור. מגיעים לכאן, אנחנו מתחילים מהקל ויש לנו לאן לשאוף. אנחנו כל תקופה לומדים עוד רובד בשינויים ועוד רובד עד שאנחנו הופכים להיות מקצועיים. יש לך פה ליווי מקצועי כל הזמן, גם מדריכי שטח שמסתובבים פה בינינו, גם ראשי חוליות, ראשי מחלקות, כל מה שצריך, תמיד יש עזרה מקצועית. ומה שעוזר לך בזה שיש לך אופק. אתה יכול ללמוד הרבה ולאט לאט להתקדם, כמו שהתחלתי במרכז שירות הסוכן. בשבילי זה הישג גדול, כי אני באתי בכלל מתחום שלא קשור לביטוח. וללמוד הרבה דברים לבד, זה כיף. קודם כל, מגדל זה משפחה. אתה יודע שיש לך פה, כמו שאומרים, גב, אבא ואמא. אני הכרתי אנשים אחרים, מעולם אחר. כולם בשביל אחד ואחד בשביל כולם. זה מאוד משפחתי וחם. כיף לבוא בבוקר לעבודה. פתאום אתה מגלה שכולם אנשים כמוך, וזה הכי כיף בעולם, באמת. אנשים פה מכילים ויש תמיד עם מי לדבר. וכל הדבר המפחיד הזה, פתאום שזה נפרק לפרוטות, אתה מגלה שוואלה, יש פה אנשים שממש כיף לעבוד איתם. אנחנו כאן נמצאים כדי לתמוך ולשדרג את העובד מהרגע הראשון שהוא מגיע עד הרגע שהוא יוכל בעצם לפרוח ולעבוד עבודה עצמאית לחלוטין. כדאי להגיע לכאן כי אנחנו נותנים ידע. הידע הזה הוא כוח. בלעדיו אי אפשר להתקדם לשום מקום.